שחזרתי בשאלה. באיזה שאלה? הייתה לך שאלות וחזרת עם השאלות. חזרתי עם השאלות והתשובות. עד כאן, אנחנו בסדר בסיפור. אוקיי. אז מפריע לי מאוד הרבה שנים. אוקיי. חיפשתי כל דת. חיכרתי, שאלתי שאלות על כל דת ודת ודת ודת. אחרי שגיליתי המון סתירות. מה אתה עושה עכשיו? לספר לי סיפור ארוך. תגיד לי מה מפריע. אני רוצה להבין למה סיפור עוד ארוך. אוקיי, יפה, אז מה השאלה? חוזרים מעבר. אוקיי, זאת אומרת, לדוגמה, אתה יושב בבית ביום שבת, תן דוגמה, דוגמה, תן דוגמה. ואני מאשם. מאשם ביום שבת. ופתאום אסור. אני חוזר אותך המחשבה, אולי אסור לאשם. תזמין, תן דוגמה, תקשיב, תן דוגמה, לדוגמה, ביום שבת האחרון. ביום שבת האחרון אני לוקח סיגריה. אשם. ופתאום, בום. מעבר שלי, אני זוכר את השבת, השבת מאחורה, שישבתי בשבת ושמעתי שבת, ופתאום הופיע במוח בנחשבות, מות ימות מי שמקליט אש, הוא ימות. אז אמרתי לעצמי... ואתה מפחד למות? אני לא, אני מפחד מלמות. אוקיי. אז פתאום... רגע, בסוף כולם מתים. לעזוזל, לעזוזל, אתה כבר לא חרדי, מה פתאום מופיע המחשבות כאלה? זה מאוד מפחד. יפה, מה התשובה? אז אמרתי... מה אתה חושב שהתשובה? מה שאני, מה שאני, מה שהתשובה, אז אני עושה את זה בדווקא, ואני מקלל. לא, זה מה אתה עושה, אבל זה לא עוזר. מה שאני עושה בשעת שאני, בשעת מחשבות פורצים. אתה אומר, לא נכון, לא נכון, אני מתחיל לקלל. וזה לא עוזר לך, וזה לא עוזר לך. וזה לא עוזר. אני יודע, לכן אתה שואל אותי, אם זה היה עוזר, אולי אתה שואל אותי, נכון? יפה, אנחנו כבר יודעים שזה לא עוזר. למה זה מופיע? אתה לא גידל אותה שם, אני כן גידל. ושם זה... בואו נתקדם, הופ הופ, בואו נתקדם. מה התשובה? התשובה פשוטה. אתה יודע מה התשובה? מה התשובה? אני אסביר לך מה התשובה. אני אסביר לך מה התשובה, תקשיב מה התשובה. התשובה היא, ורק בחוץ. התשובה היא, אתה שומע? מה? התשובה היא, הסיבה, בואו נסביר את השאלה, בשביל מישהו להבין את השאלה, הוא פעם היה דתי, או במינים אחרות. חרדי, לא משנה. עכשיו הוא חילוני, הוא יושב בבית, הוא בא לשם בשבת, ואז שהוא מפחד, אולי אני אמות. לא יודע מה יקרה לי, אולי אלוהים תכף יזנק עליו מאחור, ואולי במוצאי השבת הזאת יבוא המשיח, ויוציא אותי להורג. נכון, דרך אגב, יש אופציה כזאת באמת. עכשיו שנייה, עכשיו שנייה. עכשיו, בעיקרון, עכשיו, מה התשובה? עכשיו, הוא אומר, זה בדיוק מה שהוא אמר בהתחלה, הוא אומר, אני מבין שאני בכלל לא אמור לחשוב את זה, נכון? אני מבין שאני לא צריך לחשוב את זה, למה אני חושב את זה? הוא גם אומר אותו דבר, אני אבל בכלל לא חרדי, הוא אומר אני אבל בכלל לא חרדי, למה אני חושב עכשיו עוד כאן להסביר לך? למה פתאום הופיע על הזוזר? אני אסביר לך, זה רק בגלל שאתה שונא את רבי נחמן. אני עליתי פה מהיום אצל רבי נחמן. כתוב, שנייה. אתה רוצה להקשיב לי, אם אתה תגיד, אם אתה תגיד, אני בן אדם חילוני, ולמרות שאני חילוני אני אוהב את רבי נחמן. אם תגיד את זה, אז נוציא לך את המחשבות הרעות, אתה מוכן? לא קורץ. סתם, שכח, שכח. אני רוצה אסכר, אני רוצה אסכר. זה כמו המוניץ. אני רוצה אסכר, הוא הבטיח. רבי נחמן הקדוש הבטיח, מי שבא לקברו, ניתן פרוטה לקטן. הרבה יקרתי לו לכללי, הוא יעשה לו טובה נצחית. הוא יציא אותה משאול תחתית. וזה מה שהוא עשה. מה שאני רוצה? הוציא אותך מה נצחית. זה עולם הבא, לא עולם הבא. לא, לא. השאול תחתית זה ישיבה בבני ברק. הוציא אותך עכשיו. אז למה הם חופרים לי את השכל, מזיינים את השכל ואומרים? הוא היה חילוני לדעת? סתם, בוא אני אסביר לך משהו. תקשיב, אנחנו עוברים בסדר, בוא נגיד לך משהו שנייה, תקשיב. עכשיו עוד מעט ראש השנה. רבי נחמן הבטיח שמי שיבוא אליו לקבר וישים פרוטה לצדקה, לקראת התיקון הכללי, הוא עושה לו טובה נצחית, ובפרט בראש השנה. בפרט בראש השנה. יום הדין. עכשיו, מה שקורה ברמה העובדתית, שבכל שנה ושנה, בחורי ישיבות נוסעים לרבי נחמן בראש השנה. כמו שאני הייתי. ומה שקורה בצטרו, ומה שקורה כשהם חוזרים לישיבה זה שזורקים אותם. זה מה שקורה. זה מה שקורה. ואז נשאל את השאלה, איך יכול להיות? הרי הם ניסו להתקרב לצדיק האמת. מה פתאום זרקו אותם מהישיבה? וזה בדיוק ההבטחה של רבי נחמן. רבי נחמן הבטיח. מי שיבוא לקבר, אני יוציא אותו משאול תחתית. אבל יש הרבה בעלי תשובה שמגיעים והם שומרים עדיין. כי הם לא מספיק מתמידים. אם הם יבואו מספיק, אתה יודע למה? כי הם באים לרבי נחמן, אבל הם לא לומדים את הליקוטי מוהר"ן. אבל לא משנה, בוא לא נגלוש עכשיו מהנושא. זה נושא בפני עצמו. עכשיו בוא נחזור אליך. אתה נהיית בן אדם חילוני, נכון?
למה נהיית בן אדם חילוני? התחלתי לשאול שאלות. יפה. וקיבלת תשובות? לא. אז היום אני מבין יותר שמה שאני חשבתי, אני טעיתי. אז? אחרי החיפושים. כן, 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 כן. מה שאני מנסה לומר, לדוגמה, לפני 3 שנים חשבת שמי שנוסע, מי שמיישן בשבת, גזר דין מוות, נכון חשבת את זה? ממש, גזר דין מוות. גזר דין מוות. ואמרת, איך זה שאנשים עושים בשבת ולא מתים? אמרת, זה חשבונות שמיים. נס. ופתאום אני רואה אנשים שעושים בשבת, לא קורה להם. פתאום אתה רואה אנשים שלא נוסעים בשבת ומתים. כי הם לא נסעו לבית חולים, זה בית. אוקיי, עכשיו שנייה. עכשיו, אתה, היה לך שאלות. לא כי הלכת לרב, אמרת לו, רב, איך יכול להיות? מה, שאלות? לא נתן לך תשובות, אמרת לו, יאללה, עזוב, אתם מבלבלים את המוח, עזבת, נכון? מה שקורה אצלך, תקשיב, אני מסביר לך משהו פשוט, מה שקורה אצלך, שאתה, היו לך שאלות על הדת, שהן או נכונות או לא נכונות, זה לא משנה, אבל אתה לא בטוח ב-100% שהתורה לא נכונה. אם היית בטוח ב-100% שזה לא נכון, לא היה לך מחשבות. עכשיו, אני רוצה לספר לך סוד. אם עוד מעט יום ראש השנה, זה אומר שמה יש אחר כך? יום כיפור, נכון? יום כיפור. עכשיו, ביום כיפור, רוב האנשים במדינת ישראל הולכים לבית כנסת, נכון? אפילו פשוט. אני אלך. אוי ואבוי. עכשיו תקשיב, אתה לא תלך, אבל ראש השנה, אבל ליום כיפור יבוא לך בבית, ישגיע אותך בבית במחשבות, זה אותו דבר. אני מסביר לך משהו. רוב האנשים החילונים הולכים, לפחות אומרים שרוב האנשים החילונים הולכים לבית כנסת. ביום כיפור, למה? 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 כי הם לא באמת בטוחים שאין אלוהים. הם לא באמת בטוחים. הם אומרים, תראה, למה להסתבך? פעם בשנה נלך, נעשה... ואין לביטחון. ולעצור. נכון, פעם בשנה. נכון, אם יש אלוהים, אז בשביל פעם בשנה, יאללה, בואו, פעם בשנה, עצור, מה, נסתבך איתו? פעם בשנה? פעם בשנה, לא נוכל. הוא בטח יסלח. יש לו לב טוב עליהם. מה שאני מנסה לומר, זה שאתה לא בטוח בעצמך. זה לא אומר שאתה חושב שהתורה נכונה. אני חושב שאתה חושב ש... אבל אתה לא בטוח שהיא לא נכונה. אתה אומר, אולי יש סתירות. אני אגיד לך. רגע, רגע, שתהיה, תעצור, תעצור. למה אתה לא דתי? כי יש סתירות בתורה? יש סתירות בתורה. מקובל. עכשיו, אם... וזה סיבה מספיק טובה, למה לא לשמור את התורה? כן. אוקיי. עכשיו, ביום שבת, שבא אליך מחשבות שאומרות, כתוב בתורה מחלל עולמות יומת, רגע תעצור, מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד נכון שכתוב בתורה מחלל עולמות יומת, אבל בתורה יש הרבה סתירות. וזהו. לספק אותך? זה עוזר. מה? וזה עוזר? וזה עוזר. וזה עושה את זה. למה? נגיד עכשיו, בוא עכשיו תדמיין, עכשיו יום שבת תדמיין, תיישב מהשם. פתאום אומר לך, תקשיב, מחלל עולמות יומת. כן. אז תגיד לעצמך, תגיד לעצמך נכון, נכון? כתוב בספר בחנות. תתייחס ברצינות. תגיד נכון, מחללי עמות יומת, אבל זה כתוב בספר, ובספר יש הרבה סתירות. אוקיי. המון, לא פעם, לא אחר. המון, מה שאתה רוצה. זה מספק אותך? אז המחשבות ייעלמו? אני שואל. אני חושב שזה יספק אותי. אוקיי. אבל בעניין, בעניין, בעניין המשיח, חיפשתי את הלמה... רגע, חכה שנייה, אל תקפוץ אל הנושא הבא, חכה שנייה, חכה, חכה, חכה. הרעיון הוא פשוט, אם אתה בא לך מחשבה שאומרת לך, אוי ואבוי אם תעשה משהו, המחשבה הזאת באה רק בגלל שאתה לא בטוח בעצמך. כי אתה אומר, אולי הם צודקים בכל זאת, אולי יש סתירות ורק אני לא מבין אותם, נכון? הרי אם עכשיו אני אבוא לרב, אני אגיד לו, רבי, בתורה יש הרבה סתירות, מה הוא יגיד לי? לא נכון, התורה היא ישרה, והסתירות אצלך נמצאות, נכון זה מה שהוא יגיד? בטח, הוא אמר לי את זה לא... ובגלל שאתה חושב שאולי זה הוא צודק, אתה אומר, אולי הוא צודק, אולי אני יש לי סתירות, והוא צודק. בגלל שאתה לא בטוח שהוא טועה ואתה צודק, בגלל זה אתה מפחד. אתה אומר, אולי בכל זאת למרות שיש סתירות, אולי בכל זאת זה נכון. לא ידעתי. מה הבנת עכשיו? הבנתי שאם באים מחשבות, פורצים מחוויות בעבר שלי, וזה משגע את המוח, וזה פתאום מתחיל לצוף שבת קודש. אתה עושה עבירה, מה שאתה עושה? אני עושה עבירה, חילול שבת, דפרסיה, ואתה נוסע, וכל מיני דברים, אתה באינטרנט, לא משנה במה. לא משנה. אז יותר עדיף לחשוב, ואני מרגיש בעצמי, שכל התורה, בשבילי, המון סתירות, שזה לא הגיוני, סיפורים על סיפורים, ובסיפורים לסיפורים עם קשקוש,
שאני לא מרגיש שזה בטוח 100% נכון. אבל אולי זה נכון. אם אולי זה נכון, אני לא אומר אולי זה נכון. אני מרגיש שזה לא נכון. אוקיי, אתה צריך לשכנע את זה עכשיו. אתה יודע מתי אתה תפסיק לסנות את הדתיים? אתה יודע באיזה יום? אני סנא אותם כי הם עצבנים. הם לא כי הם עצבנים, כי הם עצבנים אותך. אתה יודע מתי נדע שאתה... אתה יודע מתי תדע שאתה נהיית חילוני? ביום שתוכל ללכת לבית כנסת ולשים כיפה על הראש? איכס. אתה תקשיב טוב מה שאני מסביר לך עכשיו. תקשיב מה אני מסביר לך. אתה תוכיח לעצמך ולנו שאתה חילוני, וגם אז אני לא אאמין לך, אבל רק ביום שאתה תלך לבית כנסת ותשים כיפה על הראש, יכבדו אותך לעלות לתורה ותברך. ולא תקלל אותה. למה? למה? רגע, למה? למה? לא, ולעלות, ולברך. למה? למה? כי אם היה בא בן אדם סיני. סיני. סיני, עם עניין כזה מצחיק. סיני, והוא בא לבני ברק. ואומרים לו, ואומרים לו, והוא עובד שם, הוא גוי של שבת, הוא עובד שם. אומרים לו, אתה צריך לשים כיפה. מה הוא עושה? הוא שם כיפה, אכפת לו? אין זה כיפה, מה אכפת לי? מה זה כיפה? אתה שם כיפה אם מישהו יבקש ממך? למה לא? אם אני אהיה בסין ויגידו לי תהיה סיני, אני אהיה סיני, תהיה בדלת, למה לא? גם אם הנוצרי יבקש אותך תעשה את זה. מה שאתה רוצה, מה שהוא יבקש. אוי ואי ואי. עכשיו תקשיב, אתה מייחס לזה משמעות. בגלל שאתה מייחס לזה משמעות, לכן אתה שונא את זה, זה מאיים עליך. איך אתה משחרר את הסינה שלי? חכה, קודם כל תבין מה אני מסביר לך. אם אתה חושב שכיפה זה דבר קדוש, אתה לא תסכים לשים אותה על הראש שלך, כי זה גורם לך להרגיש רע. בשבילי זה איכס. זו הסיבה, שאתה לא מסכים לשים... למה אתה חושב שזה איכס? כי אתה מרגיש שזה מאיים עליך. כי אתה אומר, אוי אוי, זה לא קדוש, זה לא קדוש, זה איכס. מה אמרת קודם? למה אני מקלל? כי אני חושב שאולי זה נכון. אבל אם אתה תהיה בטוח שזה לא נכון, אז נגיד בסדר, נו, אז יאללה, מה זה... למה, מה זה משנה? אם אתה... תהיה אלוהים, יש פה להיות אלוהים. אם אתה תהיה אלוהים... האגו של אלוהים, כמו ברצונו. אז תגיד, מה אכפת לי מה אלוהים אמר? מה אני רוצה? שהוא יגיד מה שהוא רוצה, אני עושה מה שאני רוצה. אני רוצה לעשות משהו. למה? כי ככה אני רוצה. זה הכל. למה אלוהים עושה דברים? כי ככה הוא רוצה, נכון? ככה גם אני עושה, גם אני רוצה את זה, ראית? כמו שאני רוצה, אבל הוא אומר, אם אתה לא תקשיב, אז מה, אז תלך לזה זה. לא, אני אלך לזה. אז זה הכל. לא, אין בעיה. יש, אולי יש, אולי יש, אתה יודע שאין? למה אתה אומר שיש ואין? אין נפרדים. אנחנו עברנו נושא? בחלק ראשון... אני לא עובר נושא. לא, כי... אני אסביר לך, בוא נסביר, אני אסביר לך. זה גם משנה. כי זה לא משנה. כשאני אומר לך אם יש או אין זה אותו דבר, הכוונה היא זה לא משנה אם יש אלוהים או אין אלוהים. משנה שאני עכשיו רוצה ללכת לים. לא משנה אם יש או אין. או אין. משנה מה האמת. מה בדיוק האמת? אני עכשיו רוצה ללכת לים, הולך לים, בסדר, לא אכפת לי יש. זהו, שיגידו מה שיגידו. יש, אין, יש, מה שאתה רוצה, יש, יש, אין.